שיהיו והשיעור הזה פעם בשבוע, אז לא נוכל ללמוד ממש על הסדר כל הפסקאות, אבל לפחות את העקרונות. אז אם אני מסכם מה שראינו, ראינו שהחטיבה הראשונה, הקבוצה הראשונה של לקנות תורה, של קניין תורה, של הדרך לקנות תורה, הקבוצה הראשונה כוללת ארבעה, מקף חמישה דברים, שהם תלמוד, בניית האוזן, עריכת שפתיים, בינת הלב, ובקבוצה אחרת, סכלות הלב. והחטיבה הזאת היא לסלק את ההמרצות מן האדם. דהיינו, שמה שמנהל את החיים של האדם זה השכל, בפרט השכל האלוקי העליון, וזה על ידי הסיכום של התורה, שהרב פרופסור קורא לו גוש היסטורי רוחני שנקרא תלמוד, וזה על ידי א', אני אומר את זה בקיצור, זה על ידי א', עצם האמירה של הדברים, עריכת שפתיים, כלומר, כשאנחנו אומרים על זה, אז זה פחות מצד המקבל, זה יותר מצד הנותן, כלומר, גם אם אין מי ששומע, לפחות הדברים נאמרו, אז יש ערך לאמיתות מצד האמיתות של הדברים, את האמת שבהם. ומצד שני, כמובן, צריך להמשיך לשיבות, שמקבל את אותו תוכן, ואז מילא גם הדברים לא נאמרים רק בעלמא, אלא יש כאן כלי מקבל שמילא משפיע על החיים. והגענו לדבר הרביעי שהוא בינת הלב. אז זאת סוגיה מאוד חשובה, סוגיית בינת הלב. אז בואו נקרא כמה שורות, ניכנס לעניין. עמוד 146, פסקה 21, ד' בינת הלב. אמרנו שהקבוצה הראשונה, אני גם הגשתי את מה שמוגשת, כן? אני לא אחראי להדרשות. זה מה שהם לא נכונות, אני רק אומר, לא אני הגשתי. אמרנו שהקבוצה הראשונה כוללת 4-5 דברים, כלומר בינת הלב, שכלות הלב, זה הרבה חמישי, זה תוצאות, שעוסקים בצד הטכני המעשי של הלימוד. תלמוד, בינת האוזן, עריכת שפתיים, בינת הלב, שכלות הלב. אולם הלימוד אינו מתבטא סתם באמירת מילים. הלימוד מצריך הבנה שכלית של מדע התורה. בינה. לימוד תורה הוא עבודת השם שבשכל. כמובן, בשכל המתאים לדברי תורה ולפגישה לדבר השם. הבקשה הראשונה בתפילת 18 היא בקשת חוכמה בינה ודעת, או בנוסח אחר בינה דעה והשכל. הלימוד צריך להתגלות בצד האינטלקטואלי שבאדם. ואכן, רק לאחר שנלמדים הצדדים הפשוטים שבלימוד, ניתן להגיע להעמקה והבנה ולצדדים פסיכולוגיים נפשיים הקשורים ללב. שימו לב, הביטוי הזה בינת הלב צריך הבנה, קודם כל מהי בינה, ומה הוא לב, וג' מה הקשר בין הבינה לבין הלב. ולכאורה נראה שני דברים לא קשורים אחד לשני. אז כאן בפסקה הזאת הרב צודה בעיקר עסק בהגדרת המושג בינה. בסדר? עכשיו הרב צודה פותח את הגדרת המושג לב, ואחר כך את הקשר בין שניהם. נקרא עוד טיפה ב-22. המונחים שכל ובינה נושאים תוכן כמעט זהה במילים שונות, כלומר בינת הלב ושכלות הלב. אומנם במשנה יש הדגשה מיוחדת, בינה של הלב. עכשיו שימו לב, הרב צודה מסביר בהתחלה, לכאורה, שלב הכוונה רגש, ותכף נראה שהוא מיד אומר שזה לא נכון הבנה, זה לא נכון. אבל כרגע, יש אנשים שנטו לעשות חילוק באדם בין שכל לרגש. אז אין קשר בין השכל לרגש, אז יש בינה נגיד עם שכל ויש להם רגש שהוא רגש, אז מה זה בינת הלב? כבר זה לא קשור עד השני. הם קבעו שהמוח הוא משכן השכל והלב כולו רגש. חילוקים האלו נולדו אך ורק בדורות האחרונים, אבל בדורות קדמונים איחדו את הצד השכלי ואת הצד הרגשי. ואכן באמת, עכשיו תראו לב, הלב, בינת הלב והלב זה לא רגש, הלב מאחד את הכל. כן, אני רוצה להתנס להגדרות. רגילים בטעות לחשוב שהמוח עניינו אינטלקט והלב עניינו רגש. המוח אכן חשוב מאוד, אכן לשכוח את הצד השני. נכון שקיימים דיבורים שונים בנושא הדיבור, השכל או הרגש, זה נושא שלם, אבל, עכשיו אנחנו נכנסים פה להגדרה, אבל הלב הוא יותר מרגש. הלב הוא מרכז החיים. אני מדלג רגע על השורות הבאות, בערך 4 שורות. הלב אינו פשוט כלל, הוא מרכז מרוץ החיים, מקום החיוניות של האדם החי, ולכן הוא מסובך דווקא מפני גדלותו. כאשר יש בו תסבוכת,
לתת התסבוכת בכל תכונת החיים. לכן, סיכום, לימוד תורה צריך להופיע בכל צדדי החיים. ועוד דברים האלה, אני מברך. כך אותם וקנה אותם בתוכך, בכל חיוניתך, בכל נפשך ובכל רוחך. בכל רוחך. כפי שאמרנו, הלב הוא מרכז מרות החיים, מרכז תכונת האדם, ככתוב, כי האדם הוא הנפש. טוב, עוד משפט אחרון למטה. זאת הדרגה, אולי עוד משפט אחד. השכל שנכנס בלב גדול הוא לאינו כשם שכל לבד. כיוון שהוא הבנה הקולטת את כל אדם כולו, כל התכונת הומנה, זאת הדרגה הלימודית הגבוהה ביותר. לימוד בכל החיוניות של האדם. טוב, אז מה מטרתנו היום? אפשר לדבר על זה הרבה מחברים, נחלה את הדברים האלה. מה המטרה שלנו? להבין את המושג בינה, להבין את המושג לב, ולקשר בין הבינה ללב. בסדר? שלוש מטרות. טוב, מה זה בינה? בוא נפתח. אנחנו יודעים שגם על פי הקבלה, עשרת הספירות בנויות בתוכן, קבוצה אחת, הקבוצה יותר עליונה, נקראת חב"ד. חב"ד זה לא עוד מעט חב"ד, זה מתחיל מחוכמה, בינה, דעת. בסדר? כמו שאנחנו בתפילה. קונה לו מאיתך חוכמה, בינה ודעת. בסדר? יופי. אם נזכר אותה תפילה, אז בואו נזכיר עוד טיפה. איך מתחילה ברכת התחונה? אתה חונן לאדם דעת. הוא מלמד לאנוש בינה. קונה לו מאיתך חוכמה, בינה ודעת. ברוך אתה השם, חונן לדעת. אם כן, התחלנו בדעת, ירדנו לבינה, עברנו את זה, ירדנו לחוכמה, בינה ודעת. מתפללים לחזרה אל הדעת. אם רגע נדייק בין שני המשפטים הראשונים, אתה חונן לאדם דעת ומלמד אנוש בינה. מה ההבדל בין המילה חונן למילה מלמד? מה ההבדל בין המילה אדם למילה אנוש? מה זה בין המילה חוכמה למילה בינה? סליחה, בין המילה דעת למילה בינה. אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה. אני חושב בין חנינה ללמידה. יש הבדל בין אדם לאנוש, יש הבדל בין אדם לבינה. כן או לא? כן, אנחנו נדבר על דבר, אבל נדבר פעם אחת. טוב, אז בואו נתחיל לעבוד קצת. מה זה חוכמה? לא אמרתי כלום עליי. אני אומר, אם משפט אחד אומר, חונן לאדם דעת, משפט שני אומר, מלמד אנוש בינה, חונן זה כמו מלמד? כנראה שלא. זה שיש לי מילים כאלה. אדם זה כמו אנוש? לא. עכשיו, אדם היה אדם הראשון, אנוש היה הנכד של אדם הראשון. אז הוא כבר לקרוא בשם השם. בסדר? אז מה זה בין אדם לאנוש? לדעת זה לא בינה. בסדר? אז אני רק רוצה להגיד את המושגים. יופי. מה זו חוכמה? חוננו מאיתך חוכמה. כל אחד מאיתנו אמר את זה. אתה יכול להיות קצת הריפו. נו, אז אמרתם את זה לפני שעתיים וחצי. כן או לא? אמרתי, קוננו מאיתך חוכמה. מה אמרתי? אהו, מותר להגיד, לא יודע מה התכוונתי, התכוונתי שאנשי כנסת הגדולה שתתנו את התפילה, אני מתכוון לכוונות שהם בסדר, יאללה. כן, זהו? לא, מה? אני שואל שאלה פשוטה. מה זו חוכמה? שכל אלוהי. חוכמה הכי פשוט, לפני אלוהים, לפני הכל. עזוב עכשיו אלוהים. חוכמה, בינה, דעת. מה זה חוכמה? להבין? אז מה זה בינה? בינה זה להבין. ידיעות. מה? ידיעות. ידיעה זה דעה, זה מדע. דעת. מה? אני לא במה אתם אומרים, אחי. מה זו חוכמה? מה? הבנה של דברים. הבנה זה בינה. ההבנה, בינה. נקרול. לקרוא, אומר רפאל, חוכמה זה אוסף אינפורמציה. מידע, קוראים לזה היום. לא דעת, קוראים לזה מידע. מי היום במרכאות החכם בעולם? גוגל, בסדר? אז בגוגל כנראה יש הכי הרבה אינפורמציה. בסדר, חוכמה, הכוונה, הכרת האינפורמציה. בסדר? אני יודע שיש מקום בעולם שנקרא שדרות, ובתוכו, בתוך המקום הזה יש ישיבה. יופי. ידיעה שיחית יבשה עומדת עם עוד איזשהו נוסן מגלת בלתה ממה. בסדר, זה נקרא חוכמה. אם כן, חוכמה שווה אינפורמציה. אני אומר את זה בשפה קצת גסה מדי. חוכמה שווה, אני קורא את הגמרא. אתם רוצים לקרוא את זה לימוד בקיאות? בקיאות. זה לא, אנחנו לא מגלגלים בזה. זה חשוב להיות אדם חכם.
בסדר? אבל להיות אדם חכם לפי המושגים האלה כמו בן אדם, הכוונה, יש לי אוסף של מידע, לא דע, מידע, לא עולה, של מידע, מאופסן בתיימו. לא יודע, לא אמרתי כלום. הלאה, בינה. בינה זה שלושה דברים. א', להבין את טעם הדבר וסיבתו. לא מספיק שאני יודע אינפורמציה. אני רוצה להבין את השורש שלו, את היסוד שלו, את העיקרון שלו. בסופו של בינה אמונה, את הכלל. שמשם מקום מתחיל שבו, בסדר? אז קודם כל, בינה, בינה יש בה בעיקר שלושה ממדים. א', להבין את טעם הדבר וסיבתו. כן? אז יש אדם חכם ויש אדם נבון. אדם חכם הוא יודע לצטט. אדם נבון הוא מבין את השורש הזה. ב', המילה בינה גם מלשון בין, בינה, בין זה לזה, בית יודמות, אלו דברים בין בית שמה לבית יודמות. זאת אומרת, אם האדם הוא אדם שיודע להכיר את השורש הזה, סיבת הדבר, את טעם הדבר, ממילא, אם אני יודע לזהות איזה חלקים כולל הדבר הזה, מה בין זה לזה, בסדר? ג' מתוך שהוא יודע את טעם הדבר וסיבתו, ויודע את החלקים שהדבר הזה כולל, ממילא הוא גם יודע להסיק מסקנה. זה נבון, מבין דבר מתוך דבר. בסדר, שיתרו אמר לחפש שופטים חכמים נבונים, חכמים מצא משה רבנו, נבונים לא מצא. מה? להיות אדם נבון זה להיות אדם שמבין סיבת הדבר, חלקי הדבר והשלכות הדבר. זה נקרא. אתם רוצים לקרוא לחכם לימוד גיוד נבון לימוד יום? אפשר. תקראו לזה ככה, זה עובר לכם. בסדר? אז דעת. עד לכאן זה ברמת השכל. ברמת האינטליגנציה. בסדר? כלומר, כשאני לומד אני צריך להחכים ואני צריך להבין. טוב. דעת זה כבר יותר פנימי. ולא רק שהשכל שלי החכים והבין, אלא שהשכל שלי וההבנה שלי, השכל שלי שהחכים והבין, הוא כבר מחובר אליי. המילה דעת תמיד בחז"ל, או בתורה ובחז"ל, זה חיבור. נפש החיים אומר, כל דעת לשון חיבור כידוע. למשל, עץ הדעת, טוב, עץ המחבר, טוב, או למשל, שאדם ידע את חווה אשתו. חיבור בין אשתי אשתו. בסדר? כשאנחנו אומרים למשל את הביטוי בגמרא, נשים דעתן קלה עליהן. מה זה דעתן קלה עליהן? מה ההפך מקלה? כבדה. כלומר, נשים דעתן לא כבדה. מה היתרון של דבר כבד? הבניין הזה הוא כבד? הבניין הזה הוא כבד? כן, הוא יציג. הדף הזה קל? כן. מה החיסרון שלו? שיכול לא ברור, נכון? זאת אומרת, דבר כבד הוא דבר יציב, דבר קל, בקשר הזה, דבר קל הוא דבר בלתי יציב. אם כן, נשים, הדעה שלהם קלה, הדעה שלהם לא יציבה. מה זה דעה? דעה זה אם יש לך חוכמה ובינה, כלומר יש לך איזו הכרה סיבית, ברמת הפשוט או ברמת העיון, אתה כל כך משוכנע בה, עד כדי כך שאתה מחובר לדעה הזאת לגמרי. אתה חי את הדעה, סליחה, אתה מחובר לחוכמה ולדעה הזאת לגמרי. אתה יודע את הדעה. כן, אתה יודע את החוכמה של הבינה, אתה יודע את זה, אתה כביכול, כן, כמו ואדם ידע את חווה אשתו. יש חיבור מוחלט בינך לבין הידיעה הזאת. על מה נאמר למשל בגמרא נשים דעתן קלה עליהם? על מה זה נאמר? צריך לראות את ההקשר. זה נאמר על זה שרשב"י ברח למערה אחרי שגזרו עליו הרומם תרדים מוות. סליחה, בשלב הראשון ברח לבית הכנסת. ואשתו הביאה לו כל יום אוכל וכולי, לא ראה רבי אלעזר בנו. ויום אחד רשב"י אומר לבנו, אני מפחד שהרומאים יגיעו ויתפסו את אמא ויקחו אותה בשבי ותגלה איפה אנחנו נמצאים, כי נשים דעתן קלה עליהן, ואז ברחו למערה וכל הסיפור של המערה. מה רשב"י אמר לבנו, נשים דעתן קלה עליהן? אמא תגלה איפה אנחנו נמצאים, לכן צריך לברוח למקום שלא תדע איפה אנחנו. מה זה קשור לנשים דעתן קלה עליהן? תסביר. האם השכל של אשתו של רשב"י, מבחינת השכל שלה, ברור לה? שאסור לה לגלות איפה בעלה ובנה נמצאים. ברור לה בשכל? כן. האם השכל הזה כל כך כבד, כל כך יציב עד כדי כך, שהיא לא תיכנע לרומם? לא, כנראה שלא. למה? בגלל הרבה סיבות. כי לאישה יש מרכז כובד דמיוני ויש מרכז כובד רגשי וכולי, אז זה הדרך. בסדר? אז נשים דעתן קרה עליהם, זה בכלל לא קשור ליכולת אינטלקטואלית. מבחינת היכולות האינטלקטואליות, אישה היא לא פחות מי. אלא, היחס שבין השכל אצל האישה
לבין זה שהשכל שלה הופך לחיים, פה יש איזה פעם. בגלל שמעורב בשכל הזה, רגש, דמיון ועוד הרבה דברים אחרים. בסדר? אז זה חוסר, אז זה חוסר יציבות. חוסר יציבות במובן הזה של התאמה מוחלטת בין העולם השכלי לעולם, הייתי אומר, הפנימי. בסדר? אדם ממין זכר בדרך, לא רוצה לעשות את זה, אבל בדרך, אדם ממין זכר. בסדר? אומרים לו סוד. אומרים לו, אל תגלה. כן, אומרים לו, אל תגלה את הסוד. למה? כי כרגע השכל אומר, אסור לגלות. כדי שהגילו לא יכול. בסדר? יופי. אדם ממין זכר, תגלה את הסוד או לא? בדרך כלל. לא. למה? כי השכל שלו ברור. אסור לגלות. אם הוא יגלה, יגלה את הנזק. השכל שכנע אותו עד כדי כך. שהשכל מופיע בחיים, הוא לא מגלה את הסוד. אדם ממין יקבה, אמרו לסוד. יש יותר סיכוי שתגלה אותו? כן. מה, אתה מבינה בשכל? אני מבינה. אבל יש עוד כמה דברים שמעורבים פה. מעורבים לדמיון. לכן המושג דעת הוא בכלל לא שייך לאינטליגנציה. המושג דעת הוא שייך לחוסר התאמה מוחלטת בין ההכרה השכלית לבין העולם הפנימי. ולכן לכל הרווקים, פה נעלי תקריא כמו היום קונדים עשו. כן, אז האדם הנקרי יחליט שיש כאן, יודע שאישה שניים, יודע, ואם אני טועה, תגיד לי שאני טועה, שאישה היא יכולה להשתכנע שכלית לגמרי בדבר מסוים, ובפועל היא תתנהג בדיוק אותו. יכול לדבר כזה? יכול להיות, כמה זמן אתה עשו את זה? אתה יודע, אתה כל מישהו יודע טוב. וכמה כבודו עשו את זה? גם שלוש שנים, אתה גם מכיר את זה טוב. אם אני טועה, תגיד שאני טועה. זה רוב אני. לא אמרת, אני אסביר הרב לא מובן, אפשר דוגמה. מה? אפשר דוגמה. שאישה יודעת בשכל מה, הוא לא יודע. הבינה בשכל מה, שאומרת בפועל, היא לא בוחד אותה. לא מתנהג אותה. כן או לא? מה? אתה לא מורכז, אתה בקחת את זה, טוב. בסדר? אז אם כן, מה זה חוכמה בינה דעת? בואו נחזור. כן, אז מה רשבי אומר לבנו? רק אני אסכם את זה. רשבי אומר לבנו, היות, אף אותי שאימא מבינה בשכל לגמרי, חכמה ומבינה, חוכמה בינה, בשכל לגמרי, שאסור לה לגלות איפה אנחנו נמצאים, היא למדה את זה בקיאות, למדה את זה בקיאות. שכלית היא שם, יופי. אבל החיבור של השכל שלה, לנפש, לחיים, עד כדי, בחירה מעשית בזה, היא לא שם. שם דעתן קלה, הדעה שלהם, החיבור של השכל לחיים, קל. לא כבד, לא יציב. דרך אגב, בחוכמה לא מצאנו את דבר החיים של האישה. בבינה מצאנו דווקא את דבר האישה. בוודאי דווקא מצאנו חיסרון האישה. בינה יתרה באישה. אנשים גם כאן כאן. חוזר אלינו. אם כן, חוכמה שווה אינפורמציה שכלית. בינה שווה הכרת שורש הדבר, חלקיו, השלכותיו. דעת שווה החיבור שלי לאותו השכל, לאותה חוכמה ולאותה הבינה, עד כדי כך שהוא מופיע בחיים. ברור או לא? דרך אגב, זה מאוד מעניין, אם תביאו לי פה נציב, אז אני, השאלה היא, איזה שהוא פה? כלומר, מבוגרים פה גם. אפשר לקבל נציב רגע הגורשית? מחילה שאני, למה קשר מיני בין איש לאישה נקרא בתורה ידיעה? מה זה האדם ידע את חוויתו? אישה בתולה ואיש לא ידעה. מה זה קשור לדעת? יש נציב נפלא מאוד. זה קשור למה שאנחנו אומרים עכשיו, אני אגיד אולי רבל זה. אומר הנציב ככה, קשר מיני בין בעלי חיים, בין פר לפרה, זה קשר משתי, זה קשר מזדמן. זה לא קשור לחוכמה, זה לא קשור לבינה. זה קשור לקשר מיני, ולכן פר בסביעה בוחר לא דווקא עם פרה מסוימת. פר רואה פרה, הוא מתנפל עליה. ופרה רוצה להזדקק לפר, אני חושב שזה לפר שיהיה. אין הבעיה. בסדר? אבל אצל בני אדם זה לא ככה. אצל בני אדם הקשר הפיזי, הוא צריך לבוא מתוך חוכמה ובינה, תודה. הוא צריך לבוא מתוך מדרגת האדם, לא מתוך... הקשר הפיזי בין איש לאשתו זה לא קשר פיזי של סוג, כלומר של פר ופרה ולא משנה איזה פר וזה פרה. זה לא רק סוג, זה הקשר הספציפי של האיש הזה והאישה הזאת. אני רוצה רגע לקרוא את זה, מאוד חשוב. תשמעו את זה למה שקורה היום. ואדם ידע את חווה אשתו, אומר הנציב, פרק ד' פסוק א'.
ראוי לדעת שבכל מקום תכתיב בלשון ידיעה גבי תשמיש המידה, משמעו שהכירה וידע את מי שהוא משמש. ובשביל שהיא היא האישה ולא אחרת. והיינו בתורת קידושין טוב ועוד נושאים. וזהו דיוק הלשון, ואדם ידע את חווה אשתו, בשביל שהיא אשתו, ולא בשביל שהיא נקבה ממין אדם. כמו שהשור בועל את הפרה בשביל שהיא מינו. ואדם ידע את חווה, לא כי נקבה. כי יכול שגם אם הייתה נקבה אחרת. אלא ואדם ידע את חווה, למה? כי רק היא אשתו, כי מי שהוא ככה זאת. זה לא קשר סוגי של פר ופרה ולא פר וכבשה נגיד. כן? אלא זה קשר אישי, אתה יודע, יש לי אישה, זה אישי. טוב, זה חשוב מאוד, הנקודה הזאת. רק שנייה, ולא בשביל שהיא נקבה מן אדם, כמו שהשור בועל את הפרה בשביל שהיא מינו, אלא ידע את זו הנקבה דווקא, בשביל זה שהיא מיוחדת לא לבדו. האישה הזאת היא רק לאישה, ולא לאישה. אתה יודע, איך זה קשור ליד אדם? רציתי להראות שידיעה, זה לא יכול להיות, המעשה המיני נקרא כאן ידיעה בטוח, איך יכול להיות? תשובה, כי זה לא מעשה מיני, זה לא מעשה פיז בלבד, אלא זה נובע מתוך חוכמה, מתוך בינה, מתוך עולם המיני, אז זה מגיע לקשר הזה, לקשר הזה. טוב, נראה בימינו אמן בדור הזה. טוב, אז אם כן, חוכמה, אני חוזר. אם כן, חוכמה, אינפורמציה. בינה, העמקה, לחוד. דעת, שייכות. רק תנו לי רק לסיים את המהלך הזה שלנו. אז בואו נחזור לתפילה, תפילת החונן. אתה חונן לאדם דעת. אדם הראשון היה במדרגה עליונה מאוד. מדרגה דעת. חיבור לאינסוף האלוקי לבור הזה. אין יותר גבוה מזה. והוא קיבל את זה, אדם הראשון, אדם, כי אתה חונן לאדם זה אדם, אדם הראשון. והוא קיבל את זה בחנינה, במתנת חינם. קבל ברוך הוא ברא אותו ככזה. אז הקדוש ברוך הוא חנן לאדם הראשון את מדרגת הדעת. טוב. אחרי זה ירדנו כאן באבל, הגענו לאנוש. הוא מלמד לאנוש בינה. אנוש, הרמב״ם אומר, ככה לפי חז"ל, אז הוא יכול לקרוא בשם השם, אז התחילו לעבוד עבודה זרה. הרמב״ם התחילה לקרוא עבודה זרה, מסביר איך התחילה עבודה זרה. אני מקצר אותה, לפי אומר הרמב״ם ככה. ידעו שיש אלוקים. אחרי זה אמרו רגע, אלוקים ברא שמשים, שמש וירח, למשל. צריך לכבד את השמשים, נכון, יש רב ויש העוזר של הרב. אז אם הרב אחד העוזר הזה, צריך לכבד גם את העוזר. והרמב"ם מתאר כמה שלבים, ואז בסוף מה נשאר? שמרוב שכיבדו את השמשים, שכחו את הקדוש ברוך הוא ונשארו עם השמשים. שמש נשארו את המשים. אז נשארו עובדי עבודת כוחנים הזאת. זהו. אז מה בעצם קרה פה? מתוך בינה. איך הגענו לעבודה זרה? מתוך בינה. מתוך שהבנו שאם יש בורא, אתה תכבד את השמשים שלו, הכל התחיל מסוגיית הבינה. ממילא קיבלנו את השמשים, עד ששכחנו את הבורא, ונשאר לנו השמשים. כך זה עבודה זרה, רמב"ם מתאר אותו משלמים בדרך. אז כל עבודה זרה בעולם התחילה בדור אנוש, אז הוא יכול לקרוא בשם השם. ומאיפה זה התחיל? מבינה. אם כן אנוש, דור אנוש, ירד למדרגה, בינה. הוא כבר לא היה מחובר לגמרי לממד היהודי. הוא חזר אל השכל במובן של הבינה. איפה אנחנו? כאילו חוכמה איננו, חוננו מזרח. חוכמה בינה ודעת. לאן אנחנו רוצים לחלוב אותו? ברוך אתה השם, אדם הראשון, חונן אדם. בסדר? כן. השאלה מה הרב, מה הוא מתכוון שם חוכמה צריך להיות? אני עכשיו מדבר על היחס של חב"ד. אם חוכמה עומדת בפני עצמה זה נושא אחר. אני מדבר עכשיו על חב"ד, חוכמה בן אדם. הרמב"ם בהלכות מסודת התורה אומר שביחס למילה נפש צריך מאוד להיזהר. יש נפש שהכוונה נשמה. יש נפש שהכוונה רצון. יש נפש שהכוונה בגד. יש נפש שהכוונה מידות. יש נפש שהכוונה הנפש החיוני. אותו דבר חוכמה, צריך לראות דבר דבר. אני עכשיו מדבר על השלישייה הזאת, חוכמה בן אדם, תודה רבה. בסדר? טוב, אז מה הרווחנו רבותיי? הרווחנו שכשאנחנו אמרנו שהתורה נקנה בתלמוד, שמיעת האוזן עריכת שפתיים, זה לא סתם להשמיע בפה, להביע בפה ולשמוע בעולם.
התלמוד הוא צריך בינה, כמו שאולי יושב ואמרנו את זה בשביל השבח. לא יכול להיות שאדם יושב בבית מדרש ולא מבין את מה שהוא לא מבין. לא יכול להיות. הוא צריך להבין, והוא צריך להבין עד כדי שזה מגיע ללב, עכשיו זה מתחיל להתחבר. אם אני רק חכם בדבר, בקיאות, הפער בין החוכמה לבין הלב הוא גדול, הוא עצום. למה? כי אם אני לא מבין את שורש הדבר, את טעמו, את חלקיו, את השלכותיו, יכול להיות שזה לא נחק לי בלב, זה לא יושב לי בלב, כי אני מבין בערך. מה הכוונה לב? לב הכוונה זה שני מרכז החיים, כן? לב, כרגע נסביר לב הפנמה. מתי יותר קל להבין דבר? כשאתה החכמת בו או שאתה הבנת אותו? אתה לומד אותו בקיאות או לומד אותו עיון? למה? כי השתכנת שכלית עד כדי כך, זה מדויק אצלך. עד כדי כך, זה נוחת אצלך בלב בנחת. יש לך מנוחת הנפש לקלוט את זה. אבל אם אתה לומד משהו בערך, כאילו מבחוץ, טכני, זה חיצוני, גם ההבנה היא חיצונית, בגלל שההבנה היא חיצונית, זה לא מצליח לשם את בלב. בסדר? אז אנחנו מתחילים קצת להבין את המושג בינה וגם קצת להבין את היחס של הלב, אבל בואו נחזור עכשיו קצת, אז בואו נחזור פנים. שורה שנייה, אולם הלימוד אינו מתבטא סתם באמירת מילים. הלימוד מצריך הבנה שכלית של מדע התורה בינה. לימוד תורה הוא עבודת השם שבשכל. אם נזכיר בצלאל מוסר אביך, נראה להזכיר כאן משפט מוסר אביך. הרב כותב במוסר אביך. כשאדם לומד תורה, את הרגש צריך לשמור לפני הלימוד וצריך לשמור לאחרי הלימוד. בזמן שהוא לומד אין רגש. אני בכוונה מקצין את דעת הקצה. אם אדם מחבר, מערבב רגש בשכל, לא יבין. הוא לא יבין, הכל מתעובד אצלו. הרגש צריך להופיע שלב לפני הלימוד, תתרגש מזה שאתה הולך לשמוע דבר השם. הרגש צריך להופיע אחרי הלימוד, תחלחל בנפש ואת מה שקלט את הדבר השם. אבל בזמן הלימוד, שכל. שכל של חוכמה בינה. זהו, צריך להיות מדויק, סיפי. אפשר לקבל את המוסר הרבה זמן, אחרי שפורה. אתה מכיר את המשפט הזה ומסתכל אופי, מסתכל, מסתכל. אתה מכירים את זה או לא? חבר'ה, זה חשוב. שערת הלב היא צריכה להיות בזמן אחר. הרב אומר את זה בכמה מקומות, אבל בואו נקרא נגיד בזין, פרק א', פסקה זין, בהוצאה שלפניה זה בעמוד כ', בערך שורה חמישית, שישית מלמטה. ועוד סיבה נוספת, נעזוב כרגע את כל החשבון, נקרא רק כמו שצריך, ועוד סיבה נוספת, כי שערת הלב והתפעלות הנפש מתנגדת לגמרי לחוכמה שתתיישב באדם. שומעים? יש ניגודיות, וכאן חוכמה זה לא דווקא חוכמה בצלאל, מה שאמרנו קודם, חוכמה זה יכול להיות חוכמה בבינה פה, בסדר? כלומר, ברגע שאדם רוצה להחכים ונוסיף להבין, הוא לא יכול לתת ללב שלו להסתער ולנפש שלו להתפעל. אתה צריך לסלק את התפעלות הלב ולסלק את שרת הנפש, כדי שבאמת תוכל להחכים ולהבין. ואם כי טובה היא לפעמים התפעלות טובה וקדושה, אינה כי אם לקבוע ביותר בעומק הנפש את קניין הדעת שכבר תמתם. זאת אומרת, אחרי שאדם למד, אז ההתלהבות הרגשית היא מחלחלת בנפש, היא הופכת את זה לחיים, בסדר. אבל לפני הלימוד, סליחה, בזמן הלימוד לא. אני קורא את המשפט המרכזי מותקפה לפני מעלה, אבל שערת הנפש כפי המוכרח ראוי להגביל לזמן אחר, להקדים או לאחר. או להקדים אותה ללימוד, שערת הנפש, או לאחר אותה אחרי הלימוד. אבל הלימוד יהיה במנוחה, ביישוב, בשמחה. גם שלושת אלה מופיעים במשנה שלנו, בקניין תורה. וכולי. מה? לא יודע מה זה שמחה. מה זה שמחה? לרקוד על גג של מכונים, זה שמחה. אתם מדברים מושגים של... מה זה שמחה? מה זה שמחה? מה זה? יכול להיות אדם שמח שאתה לא רואה למה הלכת לשם פסונן? יכול להיות. מה? לא, אני רק אומר, יכול להיות. אז זה לא אחד שמחייך מאוד מאוד.
נכון? שמחה זה משהו אחר, שמחה זה ממש פנימי. אומר דודי בצדק, ששמחה זה בעצם, כמו שאנחנו כותב במוסר אביך, זה דבר שהכי חיצוני לך. ועכשיו קנית אותו, אז שמחה, אז אתה... היות ויש בנפש, אי הסתפקות בישר, תמיד אתה רוצה להתחדש ביותר, אז ההתחדשות היא מייצרת אצלך שמחה. נכון, זה ודאי נכון, זה הגדרה של כוח. אבל אני שואל, האם השמחה הזאת היא חייבת להופיע בחוץ בחינוכים, בסיפור בדיחות וריקודים? לא. יכול להיות שאדם בישיבת גדרות מאוד רציני ומאוד חתום פנים, והוא מאוד שמח. ויכול להיות לך על כל ארוחת ערב הוא רוקד, אני יודע מה, על האוזניים שלו, והוא מאוד עצוב. יכול להיות דבר כזה. מה אתם מסתכלים על הכיוון הזה? שמחה זה לא חיצוני. עוד מעט פורים, נכון? זה אנחנו מקווים פה, עוד מעט פורים. כל מי שמשתולל בפורים הוא שמח, במובן האמיתי שלנו זה שמח. ממש לא. כל שהוא סתם משתולל. הוא מתפרץ. פעם שלום את שולי רן, שיהיה בריא, אם חסידות ברסלב היא שמחה או עצובה. אבל ברור שהם עצובים. לכן משתדלים לשמוח כל הזמן, לתת לעצמי. אדם מצל להיכנס ממש בלימוד, להבין משהו והגיע להבנה. אז מתוך ההישג הזה, אז יש שמחה. אין בעיה, אחרי שהוא הגיע להבנה, איך קוראים לך? דניאל. אדם נכנס לסדר בוקר בשעה 9. השקיע עכשיו שעתיים, הצליח להבין איזשהו רע. יופי. רוצה עכשיו לרקוד? אין בעיה. עכשיו שאתה הייתה מרוכז, לא הפריע לך הרגש, לא הפריע לך הנפש. היית מרוכז, אמרת, הגעת להבנה. אתה אומר לי סוף לרקוד? אין בעיה, תקור את הדמרה, תתחיל אותו, תצא לבמה. תן לנפש להסתער. סיימת לרקוד, תחזור לספר, תסלק את כל הרגש, תתמקד את הפסוק. אין בעיה. אתה לא יודע שאתה תעשה את זה, אבל אם אתה רוצה תעשה. אבל לא בזמן הלימוד. רבותיי, למה אנחנו מתבלבלים? אז בוא עכשיו לימוד תורה. כל אחד מאיתנו יודע, בכל תחום בחיים עזבו את התורה. כשהוא צריך להכריע הכרעה שכלית מדויקת, אסור שהרגש יהיה מעורב. זה ברור לכם או לא? כן, אסור. ואם הרגש מתערבב לי עם השכל, אני בבעיה. כי אני לא יודע להכריע הכרעה מדויקת. שאני לא אומר שאדם אין בו רגש, ברור שיש בו רגש. זה ברור שהקדוש ברוך הוא ברא את הרגש, זה ברור שצריך. להשתמש ברגש ולחבר שכל לרגש, נראה אולי עוד מעט איך עושים את זה. אבל כן, אני מדבר כרגע על כשאני עסוק בבירור שכלי, אני צריך להיות עסוק בבירור שכלי. שום דבר אחר לא מפריע לי. שום דבר. לא לחץ חברתי, ולא הסתערות רגשית, ולא כאילו אליהו שדיבר איתי עכשיו, כלום. שכל, קר, מברר, מנתח, שום דבר לא מפריע. אחד הדברים הכי הכי גרועים בישיבה זה שאדם משתדל להתרכז בלימוד וכל מיני שלא עושה חור. ההוא עם הטלפון, ההוא מספר לו חדשות, ההוא פתאום איזה אזעקה, אני יודע מה. אתה לא יכול להתרכז ככה. אני עכשיו צריך להתרכז נטו, אל תפריע לי בחוץ המצב. לא יכול לכם להתערבב עם דברים אחרים. חברים, הפסקת צהריים עכשיו אני לומד. אז למי אני אומר? הרב, שיעור קודם אמר שלימוד תורה זה כמו חדר הניתוח. אם הוא רוצה עכשיו להכניס רגע, שאני בא לדבר. ברור. אותו דבר. הרב, אפשר להרחיב את המושג שמחה, מה שאני רוצה... אפשר, אבל אני לא עכשיו הנושא. בסדר? אולי לפני פורים לדבר על המושג. טוב, בואו נחזור אלינו רבותיי. אם כן, המשפט פה חשוב. לימוד תורה הוא עבודת השם שבסיר. הוא לא עבודת השם שברר. ראי נגיד זה בשפה אחרת רגע. בית מדרש זה מקום שבו פוגשים את התורה דרך השכל, מדרש, דורשים. בית כנסת זה מקום שבו פוגשים את, אני אגיד ככה, בית מדרש זה מקום שבו פוגשים את השם דרך השכל, עבודה של השכל. בית כנסת זה מקום שבו פוגשים את השם דרך הרגש, יותר עמוק הלב, יותר עמוק הנשמה. בית מדרש לחוד, בית כנסת לחוד, זמן תורה לחוד, זמן תפילה לחוד. נכון שעל פי ההלכה יש מעלה לבית כנסת שהוא בבית מדרש. כי בית הכנסת מתעלה על ידי בית המדרש.
ובית המדרש מתעלה על ידי שהוא יורד אל החיים או מתגלה דרך בית הכנסת. כלומר, כשהשכל מגיע אל הלב, כשהבינה מגיעה אל הלב, ושהלב מוציא מכוח לפועל את הבינה, זה מדרגה עליונה, זה בינת הלב. נכון. אבל בית המדרש לחוד, בית הכנסת לחוד. בחור ישיבה בסדר בוקר קורא תהילים? לא. מה זה קשור עכשיו? לא קשור. עוד לא אחד מתקלום, אני רק אומר שבינה זה לימוד תורה דרך השכל. זה הרבה יותר מחוכמה. זה חוכמה שהגיעה לבינה. בסדר? עבודה, לימוד תורה הוא עבודת השם שבשכל. משפט קודם, הלימוד מצריך הבנה שכלית של מדע התורה. לא יכול להיות שאדם יישב ללמד ולא מבין מה הוא עושה. בסדר, זה הרמב"ם אומר שתלמיד חכמים צריך לדעת. כלומר, אדם שהוא לומד מחכמים. עכשיו השאלה, מי זה חכמים לפי התורה? אם אתה תצטרך למשל ברמב"ם למורה לבוכים בסוף, מה ההגדרה של חכם על פי התורה? לא על פי הרמב"ם, על פי התורה. אתה תגלה שחכם אומר הרמב"ם ארבע רמב"ם. חכם א', אדם שלומד מחכמים, ב', אדם פיקח, ג', אדם בעל מידות, ד', אדם שהוא מקצועי בפונקציות. בצורה האחרונה, אדם שלו. כל האישיות שלו כולו, היא מחוברת לדבר הזה. כן, הוא גם אינפורמציה, הוא גם אדם פיקח, הוא גם אדם מקצועי בתחום, הוא גם אדם הנכבל מידות. אז החוכמה של הרמב"ם ולא החוכמה של הרמב"ם. לכן אמרתי מקודם, צריך להיזהר במושג חוכמה. בסדר? אז לימוד מצריך הבנה שכלית של מדע התורה. לימוד תורה הוא עבודת השם שבשכל. אני מתקדם. כמובן שבשכל המתאים לדברי תורה ולפגישה את דבר השם, זה לא שכל אנושי בו. אבל מה שאני רוצה כאן להפגיע, שלא יכול להיות שאדם יושב ולומד תורה, והוא בסוף לא מבין את מה שהוא לומד. זה לא יכול להיות. בהתחלה הוא מחכים, אחר כך הוא מבין, ובסוף מקווה שהוא יודע. יודע לא במובן של יודע, יודע. יודע במובן של דעת, הוא מחובר לזה לגמרי. אדם מתחיל סדר בוקר סוגיה חדשה בגמרא. בהתחלה הוא מתחיל להחכים, אינפורמציה, קושייה, תירוץ. אחר כך הוא מתחיל להביא, פתאום הם מתעוררים ואומרים גם מה כתוב פה מתחת למין. מה באמת כתוב? אחר כך נקווה שהוא כבר משתכנע בזה, עד כדי כך זה נכון לא מעניין. כמובן, מה אנחנו עושים לו מעניין? יש אותם, התמצית, מה שאנחנו חושב, התמצית של הידיעות השכליות שצריכות לחלחל בלב. שעד כדי כך הם נפחות לכאן. לכן הבקשה הראשונה בתפילת 18 היא בקשת חוכמה בינה ודעה. או בינה, דעה והשכל. הלימוד צריך להתגלות בצד האינטלקטואלי שבאדם. לימוד הוא לא תולדה של רגש. לימוד הוא לא תולדה של חברים. לימוד הוא תולדה של שכל. נרוויח עוד משהו לדרך. אדם רוצה ללמוד תורה בישיבה, הוא צריך להיות גם נחמד, גם חברתי, הכל בסדר, אבל לא. הוא לא ילמד עם חברות השנה שלמה, כשהעסק הזה לא מסתדר וזה לא מתאים, כי לא נעים לו להגיד לחברות שלו זה לא מתאים. סליחה, לא נעים, תשאיר, ולא נעים. אנחנו עכשיו לומדים. לומדים צריך להיות מתאימים בלימוד. אין לא נעים בחברות. ברור לכם מה הדבר הזה או לא? חבר'ה, אין לא נעים. לא נעים אין, נגמר לא נעים. אני רוצה עכשיו ללמוד. ללמוד אני צריך ללמוד, למי שמתאים לי ללמוד. יכול להיות שהוא אוכל שום ויש לו ריח לא נעים בפה ולא נעים להיות החבוק הזה. יכול להיות. גם יכול להיות. בסדר, אני עכשיו מדבר על הצד השכלי. לא יכול להיות שיהיה כאן חוסר התאמה. אחד רוצה לעיין יותר והשני רוצה לרוץ ולהתקדם. הם לא מתאימים, זה לא הולך. זה לא מתחבר. אבל לא נעים למי החבוק הזה לא אחראי. זה לא מעניין. שזה דבר ואימא לי, זה לא קשור. אתה בישיבה לא עסוק בגמח. אתה בישיבה עסוק בלבנות את עצמך. אני יודע שנגעתי פה במקודה רבי שלה. גמח שהוא ראה לך, או גמח שהוא שבו. בחור ישיבה הוא לא גמח. הוא לא גמח שהוא שבו. הוא כמובן, אכפת לו מהישיבה שהוא לומד בה, והוא מקבל מהישיבה הזאת, אז הוא רוצה גם לתת. הוא רוצה גם לשכנע אחרים שהישיבה הזאת טובה, אז הוא רוצה גם להתחבר, אבל הוא לא עכשיו פתח ארגון גמר. לא.
לא, ככה אני חושב, אני אעשה מעדות את דורים. בטעם אפשר, בטעם אפשר. מה? בטעם, להשפיע פה ובטעם. תמיד צריך להשפיע טוב וברכה. מה זאת אומרת? קיבלת מהישיבה, אתה מטיבת לתת. מה זה, אלוהים? זה נשמע כאילו אני מתחיל ללמוד את הנקודה, לא אוהב. אני בכוונה מדבר בצורה כזאת, כי יש לו לצד השני. האדם בישיבה, בשיעור ג', פתאום מצא את עצמו אחראי על הישיבה. אם הוא לא יהיה, הישיבה תתפרק. אז עכשיו כל הרבה נסוג ולרגל את המצלמה, ולטפל בשלושים שבאים, ולדאוג לארוחת ערב לחולים, עמדה ומה עוד, ולהסיע את הרבנים, לא יודע, לחבר'ה בצבא. תגיד לי, אתה פה גמ"ח או אתה בחור שלו? מי אתה? זה לא התפקיד שלך. לא יהיה מי שיעשה את הרב פנדל. תזכרו נהג. מה אני נהג? מה זה קשור אליי? זה לא קשור אליי. פעם בסדר. אתם יודעים על מה אני מדבר? כן או לא, מה אתם יודעים? ישיבה זה לא מקום לעסקנים. ישיבה זה מקום לאנשים שלומדים תורה. זה שכל ישיבה גם מגדלת כמה עסקנים, גם זה נכון. אני אומר כמה, לא הרבה. צריך הרבה. לזה אני מתכוון, אנחנו לא גמר. אני לומד תורה עכשיו. כמובן, אני לא אדם מנוכר, ואני לא אדם זר, ואני אדם חברתי, ואני רוצה לעזור לאחרים, ואיכפת באמת קורא בסביבה, ואני אדם כללי, ואני לא פרטי, וכמו שאתם קודם, ודאי שבמקום שקיבלתי אני רוצה לתת, זה פשוט, זה ברור, זה לא צריך להגיד את זה, כן? אז זה ברמה עקרונית. הרבה פעמים בחורי ישיבה צעירים, אני לא מדבר על סדרון, אבל בכלל, פרשתי כל מיני סיטואציות הזויות בחיים שלי. שבחורים צעירים, לפעמים אתה מסתגע, לפעמים שהוא א', שהוא ב', שהוא ג', הופכים אותם להיות אחראים עכשיו על הישיבה. הם לא אחראים על הישיבה. הם לא רם בישיבה ולא כל מסגור את הישיבה, הם עכשיו באו ללמוד. הם באו לקבל, הם באו לקבל. כמובן, על הדרך הם גם יתנו, בסדר. אבל לא להפוך אותם, להיות עכשיו אחראים על הישיבה ולשחק להם על המסגור. יש כל מיני, אני לא יודע אם אתם מכירים את התופעות, יש כל מיני ישיבות קטנות כאלה. ישיבות קטנות, לא ישיבה קטנה. ישיבות קטנות בגודל, כן? ישיבות שהן מוקמות, מצליחים פחות, מכל מיני סיבות, וזה בחור, יש גם שניים שיעור א', ועוד שניים ורבע שיעור ב', ועוד חמישה שיעור ג', ועוד שלושה וחצי אברכים. אז יש 10 אנשים במזרש, אז יש לי מיני. טוב, אז הבחור הזה לא יודע איך להצליח לסרוך שנתיים, שלוש, לא יודע למה. והוא אומר, שמע, אני רוצה להתקדם, אני מרגיש פה שאני אחרי כל העניינים, אני לא חלק מהטלפון. לא הקמתי ישיבה, קיבלתי ללמוד בישיבה. ואז הרבנים שרוצים להלחיץ אותו. פגשתי מכם כזה. אם אתה תעזוב את הישיבה, הישיבה תתפרק, הישיבה תיפול, שתיפול. זה לא חשוב שלי. אני לא הקמתי את הישיבה הזאת, אתה הקמת את הישיבה הזאת. הרבנים פה בשביל התלמידים, אתה מבין שרבנים, סליחה. זה צריך לדבר על זה בכלל, אני אומר. אם אני לא מתקדם בישיבה הזאת, מה אתה רוצה ממני עכשיו, שאני אחרי הישיבה? שאתה הקמת? מה? מה זאת אומרת? אתה לא מבין. לא, לא, לא רוצה את השאלה. באמת. איך הרב הקים את הישיבה השבועה שלך? לא יודע, באו אנשים, מה אתה רוצה ממני? פתאום. מה זה פתאום? כנראה אין לך תומה מהמאדים, אני יודע איך הגיעו. הגיעו. אבל אני אגיד... בשביל להקים דברים גדולים. לא. לא בשביל שורה לבדים. לא. ממש? לא. בטח שלא. אתה עכשיו לא אחראי להקים דברים גדולים. אתה עכשיו אחראי להקים את עצמך. כדי, אם אתה תקים את עצמך כמו שצריך, לרוב השם אתה תקים דברים גדולים גדולים. אבל אם אתה, כשאתה קטן, אתה תנסה להקים דברים גדולים, אתה תהיה קטן, ואתה תקים דברים קטנים, ולעולם לא תקים דברים גדולים. כי נשארת תמיד קטן. לא יודע, בואו תגרפו את זה, זה חשוב. מעולם אני לא ביקשתי מאדם בישיבת הקנות, מעולם, לבוא ללמוד בישיבה, כי חסר מישהו שישב על כיסא. בחיים. הפוך, אנשים כבר התאימו, אמרתי להם בכלל. כולל חבר'ה, דרך אגב, שבאו מסדרות, ולא התאימו אצלנו, אמרתי להם, תחזרו לסדרות, יש חבר'ה שחזרו לזה. מצוין, מה רואה לזה? איזה דבר? תחפש את המקום שמתאים לך. ישיבה אמורה להיות מקום מתאים לבן אדם לגדול, זה הכל. זה כמו שידוך, שני אנשים נפלאים, בחור ובחורה נפלאים, לא מתאימים, מה אפשר לעשות? ישיבה זה כמו שידוך, מתאים לא מתאים. לא?
לא, למה אתה מתנגד למה שאני אומר? לא, אם אתם לא תתנהגו ככה, אתם לא תתקדמים. תתקדם. אני לא אומר לא לתת, לא אמרתי. ואם יש, אני לא יודע איך זה קורה בישיבת גדרות, אבל... כלומר, אני מכיר בגדול, אבל לא מכיר את הפרטים. אבל אם למשל, זה משהו א' אחרים משהו, משהו ב' אחרים משהו א', במובנים מסוימים זה מצוין, זה נפלא. זה שותפות, זה ערבות, זה פתיחת אחריות, זה טוב לנו פה, אנחנו רוצים שיצטרפו לכל אנשים, זה מצוין. אבל לא יכול להיות שאדם בנפש שלו כל הזמן יגיד שהוא נותן, לא מקבל. זה לא דבר, זה לא הגיוני. ואם הישיבה תסדר, זה תסדר. מה את השם הייתה הזאת? לא, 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 לא. מה קרה? בסדר, לא קרה. לא, חבר'ה, אתם חייבים להבין את זה. אתם, בשלב הזה בחיים, אתם, אני אומר משפטים שאני לא מאמין עכשיו במה שאני אומר לך, כי אני רק רוצה להכניס את זה. אתם צריכים להיות עכשיו אגואיסטים מוכנים. אגואיסטים, זה כמובן, לא אגואיסטים. כל המטרה היא כללית, ולהצמיח את עצמכם, להצמיח את המשרד בדור הבא, וכו'. אבל בחור ישיבה הוא לא גמר, הוא לא אגואיסטים. אני לא יודע מה קורה פה, אבל אני יודע שזה הרבה ישיבות. ההוא בא, אתה יכול לשים מניין להכנס התקלה, אתה יכול לשים מניין להתקרה, אתה יכול לשים מניין בבית קברות, סליחה, אני לא גמח פה. אני לא מתורה. זה לא תפקיד שלך הולך עם מניינים. תפקיד שלי, ללמוד תורה. ולבנות את עם ישראל בדור הזה. מה, לבד לך פה מהשנים, שאני מסכים למניין, בסדר, אני אלך פעם ב... אבל לא יכול להיות, כל חמש דקות, תפקידו אותי גם עשירי למשהו אחר. מה זה מספיק? זה קורה. מה? נסמכים. איך? נסמכים. נסמכים שיקחו אנשים עם... מקום אחר. לא ראיתי. טוב, הלאה. הלימוד צריך להתגלות בצד האינטלקטואלי שבאדם, וכדי שהצד האינטלקטואלי הזה של הפועל, הוא לא צריך הפרעות. לא הפרעות של לחץ חברתי, ולא הפרעות של רגש, ולא הפרעות של טלפון, ולא הפרעות של כלום. ואכן, רק לאחר שנלמדים הצדדים הפשוטים שבדיכאון, וזה יותר שייך לממד החוכמה, ניתן להגיע להעמקה בהבנה, שזה כבר בינה, ולצדדים פסיכולוגיים נפשיים הקשורים ללב. טוב, אז הלב, קצת התקדמנו, אני ראיתי עכשיו שאלה שהיה קצת מאוחרת. אז הלב, כמו שאמרנו, אולי תסתכלו על רצוף בצד שמאל, ב-147, אבל הלב, שורה רביעית מלמעלה, אבל הלב הוא יותר מרגש, הלב הוא מרכז החיים. המהר"ל בפרק ישראל, פרק א', סליחה, סיבות עולם, מנתיב התורה פרק א', כשהוא מתחיל את ההגדרה של המושג תורה, הייתי מצפה, גם מביא את הפסוק, גם התורה שבלנו מושלם, מביא את הפסוק מממד הר סיני. לא, הוא מתחיל דווקא מפסוק, לתמוך דברי ליבך, לתמוך מצודי בקיר. עכשיו אמר רב, וזה אמר רב, החליט לפתוח את נתיב התורה. למה? למה דילת על כל הפסוקים בתנ"ך את הפסוק הזה? תשובה, זה בדיוק, אומר אמר רב, התורה זה הלב, לתמוך דברי ליבך. התורה היא תומכת את הלב. כשאדם לומד תורה בממד של חוכמה ובינה, זה אמור להגיע עד רמת הדעת שהוא חי את מה שהוא לומד, וכמו שהלב, תראי פה לסימון, כמו שהלב הוא מרכז החיים של הגוף, כלומר, הוא מזרים חיים לכל האיברים, כך התורה אמורה לייצר מציאות שכל החיים מוזרמים ממנו. ואם התורה לא מגיעה ללב, זה דיברנו בשיעור הראשון בתחילת התורה. ואם התורה לא מגיעה ללב, כלומר, אם התורה לא מגיעה לכל מרחב החיים שלי, ויש כאילו איזה חלקים בחיים שלי ששם התורה לא מגיעה. אז בינה זה עומק הלימוד. לב זה דעת. כשהבינה הופכת לדעת, כלומר, במילים קבליות, קניין תורה זה כשהבינה והדעת מתאחדים, או שהבינה הופכת לדעת. כשהממד השכלי העמוק הופך להיות חיים. זה נקרא קניין תורה. וכל זמן שזה לא קורה, ויש פער בין הבינה לבין הלב, ואז יכול להיות שאני מעמיק בלימוד, אבל זה לא
הגיע אל מרכז החיים שהוא משפריט חיים לכל הצדדי החיים, אז התורה לא תיכנה ככה. הרבה פעמים אדם בישיבה יכול להרגיש שהפער הכי כואב לו, זה הפער בין הבינה לבין. הוא לא לומד דין, הוא לא לומד טוב, הוא מבין, הוא מעמיד. באמת לא מבין, אבל יש לנו חסימה, זה לא מגיע אל החיים. הוא חי כאילו חיים כפולים, בישיבה הוא שייך לעולם של מדינה, וזה לא מגיע, זה לא מהפך להיות החיים שהתורה, הרכייה, יגיעלה או חומר ועושה לחצה. ובמקביל, לכן שלו בישיבה הוא חי חיים אחרים. הלב שלו במקום אחר. זה תסכול נוראי למצב. שהוא רן את לא ליבאים, תעלי. בסדר, לאט לאט, הפערים האלה התקטנו. עד כדי כך, בהמשך הזה, זה יצא כדי לתשים לו. כן. דיברנו על זה, מה הדרך הנכון הלך מחתבים האלה, אם זה בתוך הלב? זו סוגיה עצומה, אנחנו נראה כל זה. בוא נאמר ככה, ככל שאדם יותר מעמיק ויותר משתכנע שכלית, יש סיכוי שיותר יצא לחיות את הידיעה, את ההבנה של הידיעה. אני רוצה לדוגמת את הדוגמה המטופשת לחלוטין. אני אומר את הדברים על פי הרמח"ל, בהקדמתו לספר דרך אפרים, שמופיע אחרי ספר מצד ראשונים ברוב ההוצאות. לא נגיד עם הרב תוכמן הרבה מאוד פעמים, אני אתן דוגמה קיצונית, בסדר? האם אדם נורמלי? ניקח אותך, בסדר? אתה אדם נורמלי, נכון? אני שנוסע עכשיו מדורה בין המגדל לבין בית המדרש. זה מדורה. הוא אומר, חזיב, בוא נראה אותך קופץ מתוך המדורה, נשאר בשביל שתי דקות, נקבל ממני, כמה אמרת פעם כתמות? 50 מיליארד דולר. קופץ או לא? לא קופץ, 50 מיליארד. למה לא? כלומר, במשוואה בין חיים לכסף, והרבה מאוד כסף, חיים מנצחים את הכסף, נכון? המשוואה הזאת שחיים גדול מכסף, המשוואה הזאת היא ברורה לך 100%? 100%, עכשיו בוא תנתח. בגלל שאתה משוכנע שכלית 100% שחיים יותר חשובים מכסף, אין סיכוי בעולם, אם אתה אדם נורמלי, שתקפוץ למדורה ותשאר את זה לדעת. עכשיו ניקח את ההמשל. כל ידיעה שכלית, ככל שהיא תהיה ברורה לנו, כמו למשל הידיעה הזאת, שחיים שלו יותר מכסף, הם אמורים להופיע אצלי בהחלטות המעשיות של החיים שלי, אני מוכיח אותך. אז הידיעה השכלית היבשה שחיים יותר מכסף, הביאו אותי להחלטה מעשית לוותר על הרבה כסף בשבילי. אז איפה הבעיה נמצאת? בחוסרון הידיעה. נסיעת השולים יש פה? אומר הרמח"ל בהקדמתו לדרך עץ חיים שיעורי בית נא להתמודד. בסוף ספר מסיעת ישרים יש מאמר נקרא דרך עץ חיים, בסדר? והוא הקדמה לספר פתחי תחומה מיוסד על ספר עץ חיים לרבי חיים ויטל תלמידו של אריה הקדושי. אומר הרמח"ל, אני קורא משפט ורבע, עמוד קפ"ו, כי ידיעת האמת מחזק את הנשמה ומחקת ממנה היצר ודאי. ואין דבר מחליש הנשמה לפני היצר כחסרון הידיעה. ואם הייתה הידיעה רחבה ועומדת על לב בני אדם, לא היו חוטאים לעולם. אך לא היה אפילו היצר קרוב אליהם ושולט אליהם כמו שאינו שולט במלאכים. אז איפה הבעיה נמצאת? בחסרון הידיעה. חסרון הידיעה לא כמות, חסרון הידיעה ואולי דווקא באומן האיכותי, כמה אני העמקתי בידיעה הזאת עד כדי כך שהיא כל כך מוחלטת אצלי, כמו למשל הידיעה שאני לא צופה. אז הבעיה לא מתחילה, כמו מה שרב פורטם מאמר הדוק, הבעיה לא מתחילה בגירוי תאווה, והבעיה לא מתחילה בלחץ חברתי. הבעיה מתחילה בחסרון הידיעה. כמו שאמרנו פעם שעברה, אם היינו משוכנעים לגמרי, וכשאנחנו לומדים תורה, אנחנו עכשיו רופאים בחדר ניתוח של ניתוח של חיים ומוות, מי שם מעז להשיח לנו את הדעת הזאת לעבד את זה? אין מצב, זה כמו שאנחנו נכנס פתאום לחדר ניתוח, ואין שאתה רופא. אם מישהו היה מעז את זה.
אז איפה הבעיה נמצאת? אני לא מבין את מה שאתה אמרת פה, אני לא מבין שכשאני לומד תורה, אני בעצם רופא בחדר ניתוח, אני מקיים את העולם. אבל פה הבעיה נמצאת, הבעיה שזה חסרון האידיאל, לא נמצאת ביצור דוקטור. לא, למה אתם מרימים את הגבות אחד לשני? אני לא מבין, זה היה אותם, גבות מרומו. מה זה אומר? זה השעה. כן, דיבר לגבי ההתקדמות בישיבה. לגבי ההתקדמות בישיבה. איך בן אדם יודע שהוא מוציא את המיטב? כי לכאורה יש הרבה ישיבות שיכול להיות שם ויוציא את המיטב. תבחר את הישיבה שם. אין אדם למד, אלא במקום של ליבו, עכשיו קצת חדש. אין אדם למד, אלא במקום של ליבו חפץ. לא קוראים במקום של ליבו חפץ. אין אדם, בואו נתרגם את זה לבינת הלב. אין אדם למד, אלא במקום שליבו חפץ. כלומר, אדם שכמו במקום שיהיה קשר בין הלמד לבין הלב. בינת הלב. ואם אין קשר בין הבינה ללב, אז כנראה זה אני צריך לחפש את המקום הזה. בואי. עוד שאלה. הבעיה שאנחנו לא יודעים מספיק. ולכן אנחנו לא מתנהגים את זה. אנחנו כאן יכולים להגיע את זה. איך? איך אפשר להגיע לידיעה? איך אפשר להגיע לידיעה? איך מגיעים לידיעות? זאת אומרת, יש אני לומד את זה, אבל עדיין... לומדים. זה לא מספיק לי. למד יותר? בעומק יותר, לא עוד בעומק. גם בעומק. אם אני אלמד מהי ארץ ישראל בשביל עם ישראל, יש לי סיכוי להגיב לתוכנית של טראמפ בפנים נכון. אבל אם אני לא אלמד, אז אני לא אגיד לך. אבל אני אגיד לך לקור את זה, ולא סיימתי את המלאכה. לגבי בינה אמרנו שעבדי עבודה זרה זה הרמה של בינה. אז זה היה ברמה שכלית כאילו עבודה זרה? לא היה שם רגש? לפי הרמב״ם עבודה זרה התחילה מזה שהשכל האנושי עשה חשבונות ולא נכנע לשכל האנושי. זאת אומרת, אבל מה הסיפסיק? זאת אומרת, מאז שפסיקה הנבואה, אז ראינו כאילו... טוב, אני מכניס את עכשיו לסוגות התמונות, אני נראה לי שאנחנו מסתכלים קצת את זה לכם. טוב, רבותי, עשינו? מישהו רוצה להגיד על משהו? למדנו היום. מה? תגיד לו, שיעור הזה פעם שבוע, מועילים משהו? לא, באמת. לא, לא, הספדים מאוד, הייתי עוד בדיוק עכשיו 70 שנה, אבל בגדול. עצים שם, מועיל למשהו? לא, לא. מה? זה המצב, זה מועיל? כן, מועיל. רגע, חברים, אני אגיד משהו, אם אפשר... אני חושב ש...